האם יש סיכוי שהערבים יתמזגו בתוך התרבות המערבית וישתלבו בחברה היהודית בישראל? האם מתקיים בפלסטינים תהליך של ישראליזציה? התגלית החדשה היא אינס מסלחה, מן הכפר הערבי דבוריה בעמק. זה עתה הזמין אותה דניאל ברנבוים לאופרה של ברלין. לפעמים כשאני באה ומספרת לאנשים שאני נוסעת לשנתיים, אז תגובה יכולה להיות כמו, וואו, שנתיים. במקום איזה יופי, שנתיים. הפחד הזה שאני היום שוברת מוסכמות, שאני היום מטיילת לי בעולם, עושה את חלומה של כל זמרת אופרה, להגיע לברלין, לשטאץ אופרה, לעיר הגדולה, להיות שם שנתיים בסטודיו אופרה, ולהתחיל משם. כאילו זה אמור להיות הדבר הכי מדהים שיש בעולם. ולפעמים פה אני מוצאת שקשה לי להסביר את זה. כשאת נמצאת באופרה, את מרגישה אני ערבייה מדבוריה? כשיוצא הקטע של ערבייה, לפעמים יוצא למשל בקטעים שאני לפני קונצרט, ואז אומרים, ועכשיו אינס מסלחה, וזה תשמע של אינס מסלחה, שכאילו כולם מתלחשים שזה השם ערבי שיוצא. סאמר טיים תשאיר לנו אינס מסלחה. אני שומע שהאבא של אינס, העורך דין מסלחה, נטוע חזק במגזר היהודי, והוא רואה בכך הישג. אני לא מתבייש במילה חיקוי. אני לגמרי לא מתבייש בזה שהחברה שלנו לקחה דברים טובים מהחברה הישראלית. חל בכם תהליך של ישראליזציה? כן, כן. את רוצה להגיד לי שההתחככות עם האוכלוסייה היהודית לא יצרה את הטריגר הראוי, את הטריגר הראוי להיות כמוהם ואף יותר מהם? דרך אגב, למה סטודנט ערבי מנסה להיות מצטיין? כמו שהיהודים בגולה רצו להצטיין כדי שיגידו, הנה אנחנו מיעוט, אבל אנחנו פה. גם אנחנו רוצים להצטיין. בגלל שהוא מיעוט. החיקוי הוא מהול בתחרות. החיקוי, מה זה חיקוי? חיקוי זה למידה אינה. יש הבדל בין חיקוי לבין השפעה. אז בוא נגיד השפעה, בוא נגיד למידה. אז אולי נמחק את המילה חיקוי, החיקוי שמפריעה לכם בתור טרמינולוגיה. אז אולי החיקוי היא לא המילה מתאימה. אבל אם מישהו יקום ויגיד שערביי ישראל לא הושפעו על זה שמ-48 אנחנו חיים עם יהודים, זה לא נכון. היום תצאי לחוץ לארץ ותפגשי ערבים מחוץ לארץ, מירדן וזה. אנחנו יצור חדש. אני אומר את זה לא בגלל שרציתי את זה או שבחרתי את זה, אבל אנחנו יצור חדש. אנחנו יצור של ערבי עם תרבות מערבית ועם תרבות שקיבלה גוון ישראלי. כן, את יודעת מה? אבל זה מה שאני אומרת. הגאווה שלי הגדולה ביותר במקצוע שלי. כאשר התחלתי להיות בתור עורך דין, זה כאשר הופעתי ויצגתי את קנטרוביץ' ואת אברמוביץ' ואמרו מייצג אותו אחמד מסלחה. היום זה כבר נורמלי, אבל כשהתחלתי לעבוד זה לא היה מובן מאליו שלקוח יהודי ממוצא אשכנזי שיש לו את כל הסטיגמות וכל הסופרסטישן שיש לו בראש, בא לעורך דין ערבי ונותן לו לייצג. לפני ההמראה לברלין, מסלחה מופיעה בקונצרטים בארץ. בסוף, בשירת התקווה, אינס זזה הצידה. למה הצורך הזה לשים אותי מחוץ למעגל הזה? למה אני לא יכולה להיות חלק שלם מהמקום הזה? את לא יכולה לשיר את התקווה. אני לא מרגישה שהתקווה נכתבה עבורי, והיא לא מסמלת שום דבר שם שהוא מדבר אליי. אין מילה שם אחת שמתייחסת אליי. אופרה אחרת לגמרי בסמטאות של אום אל-פחם. אתם, היהודים, אומרים לי הערבים, רוצים שנשאר דפוקים. וכאשר כל הסמטאות חסומות, נותר הכדורגל כרטיס הכניסה האחרון לחברה היהודית.
באום אל-פחם אין לנו חוץ מכדורגל, יש דת וכדורגל באום אל-פחם. חשבו שאום אל-פחם שלא שונה מג'באלי, ככה קלטו את זה במגזר היהודי. ابو علي من الفحم واحد تصير سلام واحد لا هجمه مرتده لابو علي من الفحم عبد المنان التيتي يدخل منطقه الجزاء مع اللاعب جوجو زاغوري عبد المنان التيتي يمرر الكره ولكن مقطوعه الى ركنيه. אום אל-פחם מנצחת והשמחה גדולה. אבל השמחה מעולה בזעם, כי כולם דופקים את הערבים. איזה שיפוט, בושה וחרפה. תולכים, שופטים נגד אום אל-פחם. חשבו זה אום אל-פחם, זה בעזה, זה מדינה אחרת. כולם נגד אום אל-פחם. אום אל-פחם על הכוונות של כולם. אם זה ההתאחדות, אם זה השב"כ, אם זה המשטרה. שילכו כולם לעזאזל, כולם מחפשים אותנו. שקוף הכל! שקוף יאללה! שקוף! כל חיי נלחמתי להגיע למצב הזה, להראות שאין אפליה, אין, זה לא קיים. אתה נלחם על הזכויות שלך, אתה מקבל. תילחם, אל תרים ידיים ותלמד להגיד אפליה. אין לנו חוץ מדת וכדורגל, חיים, אין לנו. הזניחו אותנו, חיים. יש מצב להגיד כשאתה מדבר על הזנחה שלי לא כוונת תחילה. לא, זה בכוונת תחילה. זה תוכנית מגירה שהיא להזניח אותנו בכל המשתמע מילת הזנחה. מגירה? תוכנית מגירה, אכן תוכנית מגירה. אנחנו על הרגש, מתי שהוא מתפוצץ ההרגש. אנחנו מנסים בכל כוחותינו למנוע את זה, אז אנחנו באים לספורט, באים לכדורגל, באים לזה. תנו לי, תעזרו לי לעזור, להיות שקט. לא, אין מי שישמע, ההפסד צורב, הפעם אין את מי להאשים. אום אל-פחם מפסידה לקבוצה ערבית אחרת, לג'דיידה. אבל הסוף הוא טוב, עולים ליגה. באמצע העליבות מזדקר לעיניי הקניון הגדול של אום אל-פחם. וגם בעליו טוען בתוקף, אסור לבכות כל הזמן. בוא נוכיח שגם אנחנו יכולים. זה הזמן לעשות את השינויים, עד שנתבכיין ונגיד הממסד, שנכון מאוד, הממסד הוא לא מתייחס למגזר, מתייחס אלינו כמדינה אחרת, אנחנו לא קיים במדינה הזאת. להתבכיין, אפשר להתבכיין כל הזמן, אבל להגיד ולשבת נגיד, וואו, לא נותנים לנו, לא עושים לנו שום דבר. צריכים ליזום. עכשיו הישראלים, וגם לפי כל הסקרים, הם פוחדים לבוא הנה. נפגענו מאוד מהקטע של אירועי אוקטובר, והרגשנו שהיהודים בכלל לא נכנסים למגזר, שאום אל-פחם וואו, זה מקום של 50,000 מטורפים, טרוריסטים, לא 50,000 אזרחים לכל דבר. הקמת הקניון שלך, כן. היא השלמה עם העובדה שאתה תהפך להיות אזרח כמו כל האזרחים של מדינת ישראל, שים לב, היהודית והדמוקרטית? אני חושב זו מדינה יהודית לא דמוקרטית. זה בעיה. אמרת לי שים לב, אז שמתי לב. זו מדינה יהודית לא דמוקרטית, לצערי. כי אם היא צריכה להיות מדינה יהודית דמוקרטית, אני צריך לקבל את הזכויות שלי. אום אל-פחם 50,000 תושבים, מהסביבה שלה 150,000 תושבים, אין אזור תעשייה. איפה זה קורה? שאני גם ניסיתי לשווק את הקניון, הייתי מרים טלפון לכל חברה ישראלית, אני אומר להם, אני מוחמד, מאום אל-פחם יש לי קניון, עכשיו מסתערים, תורקים לך את הטלפון, לא מעוניינים. עד שהבאתי משווק יהודי בשביל לשווק את הקניון הזה, והוא הצליח. מדינה יהודית, דמוקרטית ליהודים, לא דמוקרטית לערבים. בנית פה עסק על הכיף כיפק, אתה עושה הון תועפות, ואתה מלא כעס. כל מכרז, לדוגמה, אני מדבר נגיד על קבלנים, הם לא יכולים להיכנס לשום דבר, פרויקטים של צבא, של חברת החשמל, של חברת בזק, כל החברות הגדולות. למה? כי הם ערבים, מה למה? אין למה פה. זה ידוע. פשוט, חד וחלק. אם אתה תיתן זכויות ותיתן אזורי תעשייה ותיתן עדות ותיתן הלוואות לעסקים קטנים, לא נותנים? לא נותנים שום דבר. מה נותנים? אמרתי לך, הכל אין. אין דבר שכן. הכל אין. אין. א', י', נ'. אין. אין שום דבר, חיים. אין שום דבר.
הכל אין. לא בדיוק כך. דלתא בכרמיאל היא ההוכחה לדו-קיום יהודי-ערבי. העתיד, אומרים לי כאן, טמון רק בכלכלה משותפת. רק מהכלכלה ומהאוכל ומהעשייה המשותפת נגיע לשלום אמיתי. תסביר את עצמך. כאן זה קורה, האנשים ומסביב אני מדבר עם החברים, יהודים כערבים, כרוסים, כולם מרוצים ורואים את הדו-קיום שהוא קורה. אני יכול להגיד על הקריירה האישית שלי שבמהלך חיי בחברה הזאת עברתי מספר תפקידים ואף פעם לא הרגשתי שלא ממנים אותי לתפקיד בגלל לאום שלי או בגלל שאני ככה או אחרת. הכישורים מדברים. לא כולם חושבים דלתא. רוח רעה מנשבת בכרמיאל. ברגע שמחר אנחנו נבנה מסגד בכרמיאל, זאת לא תהיה כרמיאל, יש פער. בכל זאת יש פער תרבותי. הרבה אנשים לא רוצים שכרמיאל תהיה עיר מעורבת, הם לא רוצים. הם רוצים שכרמיאל תישאר עיר יהודית בצפון. בזה שאת אומרת, כרמיאל נשארת יהודית, לא מעורבת. הייתי רוצה. היית רוצה? כן. כשהיית בברית המועצות? כן. אמרו, זה לא ליהודים. אתה צודק, אבל אני רוצה להגיד לך, אנחנו משתדלים לשמור על כרמיאל. העיר כרמיאל קמה והפכה לעובדה קיימת. כרמיאל נוסדה בשעתה על אדמות דיר אל-אסד כדי לייהד את הגליל, והמאמץ נמשך לשמור עליה כעיר יהודית טהורה. אני לא רואה את כרמיאל כעיר מעורבת, לא הייתי רוצה לראות. רינה גרינברג היא הגרסה המנומסת של מה שאני שומע ברחוב. כרמיאל הולכת והופכת לעיר מעורבת. כבר כיום 10% מתושבי כרמיאל הם ערבים, וההסתה נגדם רק מתעצמת. עכשיו מדינה נתנה לנו חוק שערבים כבר יכולים לקנות דירות בתוך העיר, וזה ממש בעיה בשביל. זה בעיה. אנחנו לא רוצים לגור ביחד איתם ולהרגיש שאנחנו באותו זמן שאנחנו בכפר, אנחנו יודעים מה זה תרבות. ואנחנו לא מבסוטים את התרבות שלהם. דווקא הם באותו זמן שהם אוכלים, באותו זמן הם עושים באותו מקום, הם עושים קקי. זה אוריגינל, זה ככה. ואנחנו לא רוצים אותם. עכשיו עוד אומרים להם לבוא לפה ולגור פה איתנו, למה שהם לא יגורו אצלם בכפר? כאילו רע להם שם, אז הם רוצים לעשות רע גם פה? אם הערבים ישמעו את זה, אתם יגידו, זה קבוצה של גזענים. כן. אנחנו גזענים. אנחנו עושים הכל בשביל מה? בשביל לשמור את היהדות. את היהדות. יהדות. וזהו, אנחנו לא גזענים. Очень много случаев насилия, в основном в отношении русских, наркомании с их стороны, с наркотиками, которые они привозят. אני מפחדת לצאת החוצה, ללכת בתוך הרחוב, כי פעם אחת עבדתי מלצרית, ובחושך הייתי חוזרת הביתה. בן אדם אחד תפס אותי, הוא היה ערבי. התחלתי לצעוק, התחלתי לבכות, אבל היה בן אדם שהוא עזר לי. מה שהיה אחר כך אני לא יודעת כי אני רצתי הביתה. אבל אחרי המקרה הזה אני לא יכולה להגיד עליהם משהו טוב. אני פוחדת, כן. יש ממש הרבה בנות שהן רוסיות שהן יוצאים עם ערבים. יש ממש הרבה. רק בגלל שאין מה לעשות פה. כאילו, תכלס אין מה לעשות בעיר שלנו. תראה כמה ערבים יש פה. переспитывал с тобой, родится мутант какой-то. אחר כך אנחנו מקבלים מוטציה עוד 9 חודשים. זה בן אדם, חצי סוס, חצי בן אדם, אתה מבין? לא הבנתי, חצי מה? חצי ערבי וחצי רוסי. זה הבית שלי. אני רוצה שהוא יהיה נקי, מסודר. אני רוצה לחיות בבית שלי, לבוא, להיכנס הביתה, לישון בשקט, להרגיש שאני בבית. זה הבית, בית. ישראל זה בית שלנו, זהו. אני לא רוצה לגור באותו חדר עם מישהו שאני לא מכיר אותו ואני שונא את התרבות שלו. אני אומר שלכרמיאל אין קיום בלי האוכלוסייה הערבית. הם בעצם המנוף הכלכלי של העיר הזאת. אם ערבים יפסיקו לפקוד את העיר הזאת ולקנות בה, אפשר לסגור את החיים הכלכליים של העיר הזאת. מי שמניע את הכלכלה זה הערבים. ושכולם יוציאו את הראש מהחול
יגידו את האמת. 50% מהעסקים זה בבעלות ערבית או בסחירות של ערבים. אם כובשים את כרמיאל כאילו? לא, מה פתאום? תראה, מי שרוצה לראות את עצמו נכבש, אז הוא נכבש. דעתי שאין מנוס מזה, זה מדינה מעורבת, זה הכל, אין מנוס מזה. ככל שמצבם הכלכלי יהיה טוב יותר, והחינוכי וההשכלתי טוב יותר, ככה המרירות שלהם תקטן, והם ירגישו את עצמם חלק מאיתנו. בסמטאות עכו אני פוגש את שחקנית התיאטרון ריידה עדון, שגדלה בין יהודים לערבים. עכו שלווה, אין מהומות. אני מוסלמית קתולית שומרת שבת. יודעת, אמרה לי באחת, שהיא כל הזמן נעה בין התבוללות להתבלבלות. אף פעם לא הרגשתי מבולבלת בין להיות ערבייה פלסטינאית או להיות יהודייה. כי אנחנו כל כך גודלים על זה שאתה צריך להיות שייך למשהו, לאנשהו. והשייכות הזאת גורמת כל כך לחורבן. מהי? ישראלית או פלסטינית, או שתיהן גם יחד? ומה זה חשוב בכלל בימים אלה של גלובליזציה? רוב האנשים יגידו, או שאני פלסטיני, או שאני ישראלי. כן, מאוד קל. מאוד קל להגיד אני פלסטינאית ורק פלסטינאית. מאוד קל שאני אגיד שאני ישראלית ורק ישראלית. אבל אני לא. כי אני לא גדלתי בעזה. אני גדלתי בין יהודים גם. אז אני לא רק פלסטינאית. אני גם ישראלית. אני מדברת שתי השפות. אתה מבין איזה אושר זה? ריידה היא חלק בלתי נפרד מהחברה הישראלית. בתל אביב, לכל מחיאות הכפיים, היא זוכה בפרס התיאטרון העברי. אני מרגישה פה בתיאטרון הקאמרי שזה פשוט הבית שלי. אבל אי אפשר כמובן להיפטר מן הדבשת הישראלית-פלסטינית. מאוד קשה לי משני הצדדים. הצד הפלסטיני שהוא לא מקבל, והצד היהודי שהוא פשוט כובש. את אומרת שהפלסטינים לא מקבלים, מה הם לא מקבלים? לא מקבלים את זה שיש פה עוד עם. יש פה עוד עם עכשיו שהוא חי ושהוא עבר טרגדיה. אני מוכנה להתחלק אותו בבית שלי. אני מקבלת אותו, אבל שיקבל אותי הוא גם. כשאני הולכת ברחוב ואני מדברת ערבית, זה כמו פצצה מהלכת. זה העניין. אתם פוחדים אפילו מהשפה שלי. ואיך תישן בלילה המפקד? במדים הללו תכסה את מצפונך? חייל! בהצגה חברון היא ממלאת את תפקיד הפלסטינית המנסה להרוג את המושל. הדבר הכי מציק לי זה, הם שמים אותי בתוך קטגוריה שחקנית ערבייה וזהו. שאני לא יכולה להיות משהו אחר. מחוץ לפוליטיקה, יש המון דברים. פוחדים לעשות שינוי. אני רציתי מאוד בחברון, רציתי מאוד לעשות את התפקיד של נינה, של המתנחלת שנהרג לה הילד שלה. מה המתנחלת הייתה יכולה להרגיש? כשהבן שלה נרצח על ידי מישהו ערבי. מה, לא הייתי יכולה לעשות את זה? כי רצח ומוות זה אותו מוות. זה אותו דבר. אמא זה אמא, זה אותה אמא. יש לי תקווה קטנה בלב. אני מחפש עוד הוכחות להשתלבות אמת של ערביי ישראל במדינה. בבוקר שטוף גשם אחד אני מתלווה למרים קיוואן בדרכה למרפאה בכרמיאל כדי לטפל בערבים תושבי האזור. מרים היא מתנדבת בשירות הלאומי. הנושא טעון, שנוי במחלוקת מרה בין ערביי ישראל. יש בטח הרבה אנשים שבאים אלייך ואומרים, את לא צריכה לתת למדינה הזאת שום דבר, היא לא מדינה שלך. בטח שזה מדינה שלנו. אני נולדתי פה ואני שייכת לארץ ישראל. עד המוות אולי אחרי זה גם. אבל את יודעת שהמדינה מוגדרת כמדינה יהודית. אז יש כאלה שאומרים, אם היא מדינה יהודית, שהיהודים ישרתו, אנחנו לא צריכים לשרת. אני לא שמעתי דבר כזה, שיש זאת מדינה יהודית. אני במדינה דמוקרטית, שכולם חיים בתוכה, ערבים ויהודים. אין דבר כזה. לא מתעניין בפוליטיקה בכלל?
לא, בכלל. גם לא בזכויות שלך? בזכויות שלי כן, אני מתעניינת, אבל איך להתעניין בדברים כאלה שאנשים לא משלמים מים, לא משלמים מיסים, לא משלמים את זה, אתה צריך לשלם, לעשות כל המבוקש ממך, ואחר כך אתה יכול להרים את הקול שלך ולהגיד שאני רוצה 1, 2, 3. לא בוגדת באף אחד. אני לא הורגת, להפך, אני נותנת שירות, עוזרת לאנשים. אתה עושה חובות, אתה מקבל. אין דבר שאתה מקבל את זה חינם. מול המגמה בעד השירות הלאומי, אני לומד שיש התארגנות נגד. אני נוסע לפגוש צעירים אחרים בחיפה מעמותת בלדנה. אלה חוששים מאובדן הזהות הפלסטינית ומהתבוללות הערבים בחברה היהודית של ישראל. הזכויות שלי מגיעות לי כי אני אזרח, ומכאן מתחילים לדבר. זה לא הולך לבד זכויות, זה הולך זכויות וחובות. כן, אז... למה צעיר ישראלי יהודי ישרת בצה"ל, יוציא 3 שנים על השירות בצה"ל, ואתה לא תעשה את זה? א', המדינה שלו, היא לא שלי. אתה הוצאת אותי והכנסת את הצעיר היהודי להגדרה, אחר כך ידברו על שירות צבאי, ואנחנו נגמור בזה שהבן שלי בעתיד יצטרך לקחת את האקדח או את הרובה הזה ויגש לגבול להילחם באחים שלנו, משהו שאני לא רוצה. אפשר להגיד. לא, אבל אני לא רוצה שהצעירים יבואו ויגידו לי, תשמעי, מדינת ישראל היא מדינה כל כך טובה, עשינו שירות לאומי, קיבלנו מלגות, קיבלנו ככה, אני לא רוצה להגיע למצב הזה, כי אני חושבת ששירות לאומי זה שטיפת מוח לצעירים. עד כדי כך? בואו להתחבר למדינת ישראל, להתמוגג עם מדינת ישראל, להתמזג עם מדינת ישראל, בואו תהיו ישראלים כמונו. אתה רוצה שאני אאבד את הזהות שלי, אתה מבקש ממני משהו שאתה לא מבקש מעצמך. אתה אומר לי, בוא תהיה ערבי טוב, תאבד את הזהות שלך, תטמע עם כל החברה. מה זה, זאת אומרת המילה להתטמע? להתטמע זה לאבד את מי שאתה. אני לא מבקש ממך שתאבד את הזהות שלך, אל תבקש ממני לאבד את הזהות שלי. מה ייתן לך יותר תוצאות? האם זה שאתה מסתגר, או האם זה שאתה מתחבר? אני מי שאני, זה כולל את הפלסטיניות שלי. בואו נסתכל קדימה. אבל זה לא נשכח. בואו נתחבר. מה קדימה בשבילך? שאתה עדיין תהיה בעמדת כוח, בעמדת השולט, ואני אהיה ערבי טוב. שאני אהיה מבסוט ויגיד לך תודה, שאתה מצייר את עצמך, שאתה תדכא אותי ואני אגיד לך תודה. היא לא תמיד נכונה. אני לא ערבי מסכן, אני לא ערבי מסכן. ככה אתה מציג את עצמך. אתם מנסים כל הזמן להחליש אותנו בתור במדיניות שלכם. אני מנסה דרך החברה שלי פנימית, כן, לחזק את עצמי ולתת את השירותים שלי. את ההתנדבות שלי אני אעשה במסגרות שלי. אם אתה אומר בואי תתחברי עם מדינת ישראל ותהיי ישראלית ותהיי חלק מהחברה, אבל איך אני יכולה להיות חלק מהחברה שהיא גזענית, חברה שהיא כובשת? איך אני יכולה חלק ממנה? איך אני יכולה להיות חלק ממדינה שהיא כובשת, שהיא מפירה כל חוק בינלאומי לגבי זכויות בן אדם? וכאשר מגיע נושא השירות הלאומי לכנסת, קורה הצפוי והבלתי נמנע. מבין החבר'ה שלהם יתייחסו אליהם כאל מצורעים. אני לא רוצה שהם ישלמו את המחיר הזה, אני מרחם עליהם, ליבי עליהם, אני דואג לאינטרסים שלהם. גייס חמישי. סתם את פיך. אתה גייס חמישי בוגד במדינה. סתם את פיך, אתה לא יכול להוציא משפט נורמלי מהפה שלך. אני גם במדינה שלך. תסתם את הפה, מספיק. גם בוגד וגם במדינה. אבל תסתם את הפה, מספיק. אני לא יודע להגיד את זה ברוסית. תסתם את הפה. גם לא תדע, אל תדאג, אנחנו נדאג שתלמד במקום הראוי לך. אני נוסע אל האיש שנלחם כבר חודשים נגד הממסד הערבי בישראל. מנהל בית הספר של כפר קרע, עלי זחלקה, כועס. הוא חוזר וטוען כי יש להשתלב בשירות הלאומי, וכי חברי הכנסת הערבים לא מייצגים את הציבור ששלח אותם לבית הנבחרים. הם שכחו את האזרח הקטן, האזרח הערבי הקטן ששלח אותם לכנסת. הם לא טיפלו בו בכלל, הם לא דאגו לשום עניין. לא ביוף, לא חינוך, לא שום דבר ששייך למגזר הערבי. הם נאמנים לעניין הפלסטיני. לא הפלסטינים הם שבחרו אותם, אנחנו אלה שבחרנו אותם, אזרחי מדינת ישראל הערבים. הגיע הזמן שאנחנו נעזור לעצמנו. איך לעזור לך? לעזור למדינת ישראל? לא, אני עוזר לעצמי, השירות הקהילתי עוזר לי, לילדים שלי בתוך בית הספר, לילדים המתקשים. מה זה נתן לך? מה זה נתן לערבים? קודם כל, שיש קול אחר בחברה הערבית, שקורא להשתלבות ולאי הבדלנות מהחברה הכללית. שום השתלבות, השתלבות בלי זכויות? השתלבות עם זכויות. אני יכול להביא את הצעיר לנקודת זינוק, שהוא יבקש את הזכויות שלו במלואם כמו הצעיר היהודי. הוא לא יכול לבוא בידיים נקיות לבקש זכויות כשהוא לא נתן שום חובה. למרות שהוא לא מרגיש שהמדינה היא שלו?
אנחנו לא יכולים להישאר כל הזמן בבכי, אין לנו זכויות ולהישאר באותו מצב. אבל תיתן מה אני נותן. למרות שאתה סובל מקיפוח? קיפוח אני עוד אמצא את הדרך לגשר על פערים. עלי, אפילו אני, ציוני נאמן, שם סימן שאלה על הדרך שלך. לא השכלנו להסביר לך שישנו כל אחר. אתה רואה שמשהו זז? לא, אני רואה שמשהו זז. המחזור הראשון של השירות הקהילתי שסיים, והבנות שהלכו ללמוד, הם קיבלו את כל ההטבות שבנות שירות דתיות, יהודיות, קיבלו. אתה נכנע למציאות של הערבי הפלסטיני הגאה, אסור להיכנע. אתה יודע איפה יביא אותנו הטענה הזאת? תביא אותנו לקטסטרופה יותר גדולה ממה שאנחנו נלמד. תביא אותנו לקטסטרופה יותר גדולה. אנשים כמו ליברמן יכריזו כל בוקר וערב שנושא האזרחות של ערבי ישראל מוטל בספק. זה קטסטרופה שלמה. זה תתרחש על ערבי ישראל. איבוד האזרחות שלנו כאזרחים בתוך מדינת ישראל, זה מדאיג אותי. אני לא רוצה שהנכד שלי יגדל בסביבה או באזור אחר או מדינה פלסטינית, בוא נקרא לילד בשמו. מדינה פלסטינית לא רוצה את ערביי ישראל. אתה חושב שיש הבדל בין ערביי ישראל לערביי הגדה? כן, ההבדל הוא באופן החשיבה. ההבדל הוא באורח החיים. בעיניהם אנחנו אחרים ושונים. כשליברמן הכריז שהוא רוצה להעביר את קו הגבול מאחורי אום אל-פחם, אתה יודע איזה זעקה קמה באום אל-פחם עד לב השמיים שלא רוצים להיות אזרחי מדינת ישראל. אף אחד חיים לא מוותר על התעודת זהות שלו הישראלית, בכל ערבי ישראל, אני אומר לך, ואני אעמוד באמצע הרחוב ואני אגיד פה לכל החברים פה. זה שמדבר על כיבוש, זה שמדבר על דברים אחרים. אף אחד לא יוותר על התעודת זהות שלו. יש ערבים שקשרו עוד יותר את גורלם לזה של מדינת ישראל. לעולם לא נשכח את המחיר היקר שנגבה מכם. זכר ומורשת יקירכם ימשיך לפעום ולהיות בקרבנו. הכפר טורעאן. אני משתתף כאן בטקס צהלי מלא לזכר החללים הפלסטינים שנפלו למען המדינה. أدهم هذا عرسك يا ستي أدهم هذا عرس إلك يا ستي إن شاء الله تتجوز من حواري الجن يا أدهم جاء صوت الأذان يا ستي. אני נמצא אצל יוסף ג'עג'ע בערערה, בלב המשולש הערבי. על גג ביתו הקים האב במו ידיו אוהל זיכרון לזכר בנו וחבריו שנהרגו בציר פילדלפי. למה בנית את זה? להנציח החללים של הצבא, הערבים, המוסלמים שנפלו בצבא. הבית שלנו כולו חדר זיכרון נהיה. بتوقع انه يرجع يعني بتأمل انه مش ميت هو بده يرجع. بفتح الباب بكون جزلكي برا لما برن التلفون فتر انه سعيد بتلفن. عايش ومش عايش يعني من بعد سعيد. بس انا يعني بشوفون الناس بروحوا بعزي اما ميت كلبي ميت احس كل اشي سيد ميت. מה אומרים לחברים? הוא לא נפל בחינם? סליחה שאני שואל את זה. اللي بيقولوش بس بقى وراي بيقولوا مباشرة إلي لا أما وراي بيحكوا الناس أكيد. نسيت اللي عايشين، نسيت حالي، نسيت بيتي وجوزي وكل نسيت كل العالم، أهلي كله نسيته. לא דבר מקובל שהערבים משרתים בצה"ל. לא דבר מקובל, יש שלושה אחים שלי שהתגייסו לצבא. לא מתנגדת לדבר כזה? לא, אני לא התנגדתי, אני אישית. בתור ערבייה פלסטינית? אני לא פלסטינית, אני ישראלית. אני לא גרה בפלסטין. שמעתי אותך נכון? את אומרת אני לא פלסטינית, אני ישראלית. כן, אני ישראלית. איך את מסבירה את זה? שאני גרה בישראל. אני חיה פה, העתיד שלי פה, החיים, בתעודה שלי רשום לי ישראלית. ואני מוכרת כישראלית, לא כפלסטינית. כן ערבייה, אבל ישראלית. עכשיו יגידו לי, תחליטי אם את רוצה לגור בפלסטין, בעזה או בכפר שלך, בערערה, בישראל. אני מחליטה בו. כששמעת את הבשורה, לא חשבת איזה שגיאה עשיתי? לא. התחרטת? לא. אתה עד עכשיו בטוח שעשית את המעשה הנכון? זה 1000%.
אני עשיתי את הצעד הראשון לגבי ערבי ישראל. אני הקדמתי את האוכלוסייה ב-20 שנה. למה עשית את זה? זה המדינה שלנו, כולנו, ליהודים וערבים, מדינה לכל אזרחיה, ואני משרת המדינה שאני מתגורר בה, המדינה שלי, שאני אזרח בה. אתה נתקל בהתנגדות? בגדול. היה איומים עליי, היה ריב, תקפו את הילדים שלי, אמרו, אתה פתחת דלת שהיה אסור לפתוח אותו. לא אמרו לך שאתה בוגד בעניין הפלסטיני? מאחורי הגב כמובן יש 90% אומרים את זה. קודם כל אני לא בוגד, אני לא נשבר. להפך, היום הולכים עקבתי הרבה ויש גיוסים חדשים בסקטור הערבי. אני עובד גיוסים. אתה עושה בעצמך גיוסים? כן. אתה משפיע, מנסה להשפיע על ערביי ישראל? שיתגייסו. כן. הוא עושה את המהפך למען המדינה שהוא חי בה, למען העתיד של הבנים שלו, למען מחר יותר טוב. לצערי, אחרי השחרור, הוא רואה את מה שחלם ההפך. הערבי רוצה לשרת, אבל אחרי שהוא מוריד את המדים... הצעיר עשה את העבודה שלו, הצעיר לעזאזל. מחפש עבודה אין לו. הנה הבנים שלו, 3 בנים היו בצבא, מסתובבים בכפר, מסתובבים בכביש, אין להם עבודה. מצד היהודי הוא ערבי מלוכלך, פשוט. הוא מסוכן לחברה. בציבור הערבי גם כן לא מקבלים אותו, נכון? בצד הערבי מקבל הרבה מכות, הרבה קללות. אני מרחם על החבר הזה. הרבה אנשים מחרימים אותו. הם נסגרים בבית. הם פשוט נסגרים בבית. כל קללה שאפשר להגיד אותה, הוא מקבל אותה. האם הערבים הפלסטינים הולכים בעקבות הדרוזים? כבר ב-1956 כרתו הדרוזים ברית דמים עם צה"ל. הם קיוו אז ומקווים היום שבאמצעות המדים הם יהיו שווים ליהודים. רבים מהם נפלו למען המדינה והצטיינו במיוחד במלחמת לבנון השנייה. אחרי חודש בלבנון, אחד הגדודים הכי עסוקים במלחמה הזאת מיומה הראשון יוצא החוצה. עייפים, מאובקים אבל מרוצים, חיילי הגדוד הדרוזי חוזרים הביתה בלי אף פצוע. אבל פה, כשאנחנו נמצאים פה בגבול הצפון, ומכאן רואים את בית ג'אן וחורפיש ואת הכפרים שלנו, זה, איך אומרים לחיילים, אשכרה להגן על הבית. אין לנו ארץ אחרת. זה המקום היחידי שיש לנו, ועליו אנחנו צריכים להגן הכי טוב. עד שבאה פרשת פקיעין והכל כאילו נשכח. קיפוח הדרוזים הוא לא חדש, אבל בפקיעין התרחשה מלחמת אזרחים ממש. המשטרה פתחה באש על חברים לנשק. השוטרים שירו היו עד אתמול אנשים אחים. תסתכל, הנה, מסומן, 7 כדורים, 2, 3, 4, 5. תסתכל בדן, זה נכנס לחנות למנהל. זה גובה ראש, זה לא גובה רגליים. זה בדיוק בלב. אם זה חזר זה בראש. בפרסל. לא ברגליים, תסתכל רגליים, למטה אין כלום אין. בגובה הרגליים אין שום דבר. לא ניסו אפילו לשתק את האדם, ישר טיק, ישר לראש. או לראש או ללב. על מנת להרוג, אוטומטי, זה לא, אין. לא יודע מה להגיד, אני עומד לבכות. כואב. זה מלחמת אחים, בדיוק, זה מלחמת אחים. אנחנו נשים כוח כזה בשביל לעצור 17 אנשים. ריבונו של עולם. מבייש, זה דבר מבייש מאוד. מבייש את המדינה, מבייש את כל העם היהודים. כולכם צריכים להתבייש. להוריד את הראש בפני הדרוזים. כי מה שהדרוזים נתנו למדינה, היהודים לא נתנו למדינה. אני מוזמן לגלריית צילום בפקיעין. בעל המקום, הצלם אמיל סוויד, מנציח את המורשת הדרוזית. הוא מחפש את שורשיו, את הזהות הלאומית שלו. בלי זהות ובלי התחברות לשורשים המעמיקים ולהבין מה זה הזהות הזו, אנחנו לא שווים כלום. הלילה ההוא בפקיעין היה בשבילו טראומה שלא ישכח לעולם. אני מרגיש מאוד מושפל, נבגד, אויב. אתה יודע איך זה היה נראה, חיים? הרי אנחנו שירתנו בצבא וזה ידוע, ואנחנו לא כל הזמן צריכים לבוא להצטדק שירתנו, זה ידוע. אנחנו היינו בשטחים והיינו בכל מיני מקומות כאלה. חיים, זה היה נראה פשוט סיוט, כמו צונאמי רע מאוד שעבר פה.
אתה יודע מה זה לצאת לרחוב ולראות כמויות של שוטרים יוצאים עם מסכות אב"ח מפה? זה מראה לוחמה וכוחניות, אנחנו באנו להילחם. נעלבת בעיקר. אני מאוד נעלבתי. אתה צריך להבין, יש פה ילדים שעברו חוויה שאני לא מאחל לשונאים שלי שעברו את החוויה הזאת בתוך מדינת ישראל. אני אומר לך, אני באירועים של בית ג'ן, באירועים של עוספיה האנטנות, האירועים של דאלית אל-כרמל, האירועים של פקיעין, נתנו לי להבין גם אחרי 50 שנה של שירות שהמדינה הזאת לוקחת אותי רק בתור יס"מניק, מג"בניק, חייל, אבל לא בתור אזרח. היא לא רוצה אותי אזרח מהמדינה. רפיק חלבי, יש לי איתו היסטוריה ארוכה. כתבנו בשטחים, עורך מבט, מנהל החדשות. בספרו כתב, אני פטריוט ישראלי למרות שאינני ציוני. יחד בילינו, יחד היינו בצבא, יחד נלחמנו, יחד הלכנו למערבים. הם לא תופסים את העסק? הם לא תופסים את זה? מה הם רוצים? מה הם רוצים? תגיד לי, מה הם רוצים? לאן רוצים להוביל את זה? שהדרוזים כאן, יחד עם אום אל-פחם יעשו אינתיפאדה ביחד? זה מה שהם רוצים? מה אתם? דרוזים, פלסטינים, ערבים? אני לפי דעתי, אם אתה שואל אותי, אנחנו דוברי ערבית, כותבי ערבית, מתפללים בערבית, הגינונים שלנו הם ערביים פורטה. מה זה חשוב בכלל? למה אתה עונה לו על השאלה? למה אתה נופל במלכודת הזאת? מה זה חשוב מה אתה? אתה יהודי ואתה ישראלי ואתה... אבל אני רוצה לענות לו בסופו של דבר. זה לא העסק שלה בכלל. העסק שלו זה אם אני אזרח או לא אזרח. אם אני נאמן או לא נאמן. אם אני ממלא את חובות שלי או ממלא את חובות שלי. מה אכפת לו מה אנחנו? מה זה העסק שלו? אחרי 60 שנה שאתה איבדת כאן 400 חללים, אתה הולך להגיד להם מה אני ערבי או פלסטיני? למה אתם עונים להם על השאלות האלה? זה שאלות פרובוקטיביות כדי להוציא ממך את דברים שאחר כך הלאום כאן במדינת ישראל, הלאום במדינת ישראל הוא עניין פוליטי, הוא לא עניין של זהות לאומית. פעם שאלו אותי מי הוא דרוזי, אמרתי דרוזי זה בן לאב דרוזי ו-M16. זה מה שרוצה המדינה שאנחנו נהיה. היא לא רוצה את הרגשות הלאומיים שלנו, היא לא רוצה את החצנת הרגשות שלנו. אם אתה אומר שאתה ערבי, משמע אתה אויב, זאת תפיסה מעוותת. נהיה פה שבר באמון בינינו לבין הממסד הזה, ועל מה שהם עשו לנו, אנשים תתעוררו. אני הולך לשים את גופי על הגדר לפני כולם ועוברים עליי, ואחרי זה מחרבנים עליי? עד עכשיו לא הבנתי למה זה מרחיק לכת חוץ מטעות של המשטרה. זה לא טעות של המשטרה. זאת מדיניות של המשטרה. אתם לא תופסים את העסק הזה, רואים ערבי, רואים אויב. רואים כפיה, רואים אויב. רואים לאפה מצנפת של דרוזי, רואים אויב. השוטרים חושבים כדי להיכנס לכאן לפקיעין, צריכים לכבוש אותה. הם לא נכנסים מניידת לעצור אנשים, הם באים לכבוש, לטהר. אז מה, אתה פלסטיני או ערבי או דרוזי? מה אתה? מה אתה? אתה נופל באותה שטות. מה אתה? אני שואל אותך שאלה, מה אתה? אני לא נופל באותה שטות, אתה מפיל את עצמך בשטות הזאת, מה אתה? אני מדבר על התנהגותה של המדינה. אני מסתובב בכפר, אני שומע את הצעירים איך הם מדברים. יש פה בעיה זהותית גדולה מאוד. יש בעיה כזאת שאנחנו לא יודעים מי אנחנו. זה שטויות. זה לא שטויות, זאת האמת. זה שטויות. זאת האמת, רפיר. המשטרה לא נכנסה לפקיעין בגלל הזהות שלך. נכון. אתה משרת בצבא כבר מאז 56 בשירות חובה. נכון. יש לך אלוף בצה"ל. נכון. יש לך תתי אלופים, יש לך טייס בחיל האוויר. עכשיו הוא בא לשאול אותך על הזהות ואתה אומר לו, יש לנו בעיה עם הזהות שלנו? איזה בעיה עם הזהות שלנו יש לנו? איזה בעיה יש לנו עם הזהות שלנו? אנחנו ישראלים כבר, מאז שהמדינה הזאת קיימת, אתה אומר לי עכשיו יש לנו בעיה עם הזהות שלנו? יש לו בעיה עם הזהות שלי. יש לו, לחיים יבין, יש לו בעיה עם הזהות שלי. יש למדינת ישראל בעיה עם הזהות שלי. אני פתרתי את הבעיה. אני אישית פתרתי את הבעיה כי אני הגעתי למסקנה מי אנחנו. הדרוזים זה דת, והאתניות, אנחנו ערבים. למה זה הפך להיות האישו בפקיעין? זה האישו בפקיעין. בפקיעין יש אישו אחד, שמדינת ישראל לא מתייחסת אליך כאל אזרח שווה אחרי כל כך הרבה שנים. אתה מנסה לשכנע אותי כאילו? זה הבעיה. אתה מנסה לשכנע אותי במה שקרה פה? אני הייתי פה במה שלא אתה היית. אני עוד לא ראיתי אותך פה מאז הוא מושך אותך לזהות? הוא מושך אותך לזהות? בכוונה, כדי שיגיד שאתה יש לך בעיה של סולידריות עם המדינה. אין לי בעיה של סולידריות עם המדינה. יש לי בעיה של תפיסת המדינה אליי. נכון מאוד. זה מה שדבר לך. נכון מאוד, וזה האיש. השאלה אם הסולידריות עם מדינת ישראל נשברה. אין לנו מדינה אחרת. אין לנו מדינה אחרת. אנחנו פה. אני ישראלי בדם. אני אגן על המדינה הזאת, ואני אגן על הדמוקרטיה שלה, ואני אלחם בכל סימני הקיפוח, והשפלה, והזנחה, והיחס המפלה, והיחס הגזעני של החברה הישראלית. אבל אני ישראלי, יחד איתך נלחם נגד כל התופעות האלה, גם נגד מדיניות המשטרה. מה שאתה אומר לי,
זה שבתנאים מסוימים, כשתיעלם האפליה, אתה יכול לחשוב על התמזגות טוטלית עם מדינת ישראל. מה זה מדינת ישראל? הערבים בונים אותם, הדרוזים שומרים עליה, ועם ישראל חי. אנחנו יותר יהודים מיהודים בקטע הזה, יותר ישראלים מיהודים. אנחנו אוהבים את המדינה הזאת, אבל לא נוותר על הכבוד שלנו ועל הזכויות שלנו. עם כל הנאמנות שלנו והברית דמים שקרתו בינינו לבין הממסד היהודי-ציוני עם הרשת הרוחנית שלנו, בפקיעין הוא נשבר. וזה תחילתה של קרע. איפה הברית דמים? נגמר? הייתה פה שפיכת דמים, חיים. הייתה פה שפיכת דמים, ואנשים צריכים להבין את זה. מרשים לנו להיכנס לדקה לחדר ההתאוששות, לטיפול נמרץ. כאן שוכב צעיר שכמעט נהרג בפקיעין. אביו לא זז ממיטתו, לילה ויום. אפילו בחלום הרע לא חלמתי על כזה יום. ש200-300 איש יס"מ ייכנסו לכפר בצורה כזאת, שאפילו על מחנה פליטים לא תיארתי לעצמי שיעשו כזה דבר. ולראות, ירו בכדי להרוג, לא ירו בכדי להפחיד את האנשים. ירו להם בתוך הבטן. מה עשינו? אני לא יודע מה עשינו, מה עשה כפר פקיעין. גם בחדר הסמוך, אחד שניצל בנס. הכדור החטיא רק ב2 סנטימטרים את ליבו. אתה צריך להתגייס עוד מעט, נכון? כן. מה אתה חושב על זה? אתה תתגייס? בטח לא. מה זה, למה אני אתגייס ואחיה עם אנשים שהם ירו בי? ואני לא אחיה עם אנשים שאני שונא אותם. אני חושב שהגיע הזמן המתאים שהעדה הדרוזית תתעורר מהחלום שחיו בו כבר שנים. אנחנו חלק מהעם הפלסטיני. מדינת ישראל ידעה איך להבדיל, איך לשחק את המשחק, אבל מה שעשו בפקיעין הוכיחו מדינת ישראל ומשטרת ישראל שהם לא מבדילים בין ערבי לדרוזי. זה אותו דבר. אתה שירת בצה"ל? חס וחלילה. אני לא משרת במדינת ישראל. אני לא משרת. אני סירבתי, אני נכנסתי לכלא, ושילמתי עבור שלא שירתתי. איך? גם את השנה הזאת שישבתי בכלא, ממש התחזקתי יותר. אתה בעצם מפסיד, אתה לא מרוויח. אני רק מרוויח. יום אחד אני התעוררתי, כי ידעתי, כי הבנתי, כי הסתכלתי וחשבתי עמוק חשבתי. מה יהיה בסוף? מה אני? מי אני? מה הזהות שלי? ואני בטוח יום אחד כל הצעירים הדרוזים יקומו ויבינו מה שאני הבנתי. קסאמים על שדרות. כל האשליות שלי על אינטגרציה, על שילוב הערבים בישראל, מתנפצות מול המלחמה עם הפלסטינים. כאשר יורים על שדרות וצה"ל יוצא למבצע בעזה, מתעוררת מחדש תחושת הסולידריות של הערבים בישראל עם אחיהם בשטחים. בהפגנה הזאת באום אל-פחם חוזר אליי הייאוש. לא יהיה דו-קיום והערבים לא ישתלבו לעולם בחברה היהודית של ישראל כל עוד יש מלחמה. לא מבינים, אתם הורגים 100, נולד 10,000 חמאס. אתם צריכים לשבת עם חמאס. רק עם החזק אפשר לעשות שלום, אם אתם רוצים שלום. אתה בתור ערבי ישראלי, כן, מרגיש הזדהות? בטח, אבא שלי, דוד שלי, דודה שלי בשכם, משפחה שלי, אנחנו כל משפחה אחד. אתה יכול להבין את תושבי שדרות? כן, אני מכיר, וכואב לי, אבל גם כואב לי שאתה הורג אנשים, הורגים ילדים. אתה בשביל ילד שאומר אח, אתה הולך להרוג מהילד? איך זה הולך? איך זה היה שלום? אבל נלחמים נגד טרוריסטים. אני לא נותן לאף אחד שיהרוג את הבן שלי. אני לא טרוריסט, אבל אם אני רואה מישהו הורג את הבן שלי, אני הורג את אבא שלו. נכון. אם יהיה שלום, אפשר שהיהודים והערבים יתקרבו אחד לשני. אפשר לחיות ולעשות חיים טובים בו, אבל להרוג אנשים, להרוג ילדים, אף פעם אתם לא תשנו. אתם לא תשנו. שעת הפיגועים וההפצצות היא שעתם של הקיצונים בשני הצדדים. השנאה והשאגות משתלטות על הדו-שיח בין שני העמים. لأن الجرح واحد والدم واحد والحلم واحد وفلسطين واحدة. يا عباس يا هاني
قوية يا عباس يا هنية וילנאי רוצה לאיים עלינו שהוא יעשה לנו גם כן שואה. אז מי שנעשתה לא שואה, איך הוא יכול לעשות לעם אחר שואה? הוא לא צריך לאיים על הערבים לעשות להם שואה כמו שקרה לעם שלו. לאן זה מוליך? כל העימות הזה, כל היחסים בין יהודים לערבים. حتى يقتنع أولمرت ومن سيأتي بعده من رؤساء الحكومة الإسرائيلية أن كل جلساتهم بما يسمى المطبخ الإسرائيلي لن تنفعهم حتى يقروا بقيام الدولة الفلسطينية وعاصمتها القدس الشريف. אתה מוכן לשתי מדינות, לשני עמים? أن كل القوى الفلسطينية وافقت مؤقتا على طرح يقول بقيام الدولة الفلسطينية في حدود الضفة الغربية وقطاع غزة والقدس الشريف ومع وجود هدنة بناء على هذا الاتفاق. هكذا صرحت القيادات الفلسطينية، إلا أن للأسف المؤسسة الإسرائيلية واجهت ذلك بقتل قيادات الشعب الفلسطيني. כמה ילדים רצחת עד היום, כל שרי הממשלה הם פושעי מלחמה. בעוד הפגנת המחאה באום אל-פחם נמשכת, חבר הכנסת אפי איתם מנצל את ההזדמנות. עלינו לגרש אתכם ואת כל מי שהשתתף אתמול בהתנהלות הפרועה, המופקרת והבוגדנית הזאת נגד מדינת ישראל. צריך לגרש אתכם לעזה. שם עמכם נלחם בנו, לשם אתם שייכים. כל השנאה שאתם מחוללים כלפי צה"ל, כלפי מדינת ישראל, איננה יכולה יותר להכיר אתכם. חבר הכנסת זחאלקה, אני קורא לך לקריאה פעם ראשונה. חבר הכנסת זחאלקה, פעם ראשונה. חבר הכנסת זחאלקה, פעם שנייה. החרפה הזאת של המשך ישיבתכם בכנסת ישראל, במדינת העם היהודי, מדינת הלאום היהודית, כשאתם אויבי מדינת ישראל המוצהרים וחוסים בנוכלות ובמרמה. חבר הכנסת זחאלקה, פעם שלישית, אני מבקש להוציא אותו מהאולם. חבר הכנסת זחאלקה, פעם שלישית, יצא מהאולם. האם אתה, חבר הכנסת זחאלקה, מוכן לגלות... חבר הכנסת זחאלקה יצא מהאולם, ואדוני... חבר הכנסת איתם, אני מבקש לעצור את זה. אני אומר לכם שיבוא יום ונגרש אתכם מהבית הזה, ונגרש אתכם גם מהבית הלאומי של העם היהודי. לסיום אני חוזר לשחקנית התיאטרון ריידה אדון, על שפת הים בעכו, עיר הולדתה. בשקט המדומה שמסביב לא נותנת לי מנוח השאלה הנדושה, מי ירגיע את המזרח התיכון? אני יודעת שזה מאוד לא קל. אני לא יכולה להגיד לך שאני ישראלית עד הסוף. אני גם לא יכולה להגיד לך שאני פלסטינאית עד הסוף. החלטתי להגיד, ממש החלטתי לעצמי להגיד, אני בן אדם. הקושי זה אנשים, זה להתמודד מול אנשים. זה מתמודד מול הפלסטינאים שהם גם לא נותנים לך להשתייך אליהם. כי בעצם אתה גם שונה. ולהתמודד מול זה שאתה עם הישראלים, שכל הזמן הם מזכירים לך שאתה ערבי ואתה לא יכול להשתייך אליהם. וגם אם אתה רוצה להיות שייך, הם לא נותנים לך להיות שייך. תמיד מזכירים לך אתה ערבי. ואני מאוד אוהבת שאני ערבייה, מאוד אוהבת את זה. Thank you.